מורנינג. אז אנחנו עכשיו מתארגנים ויוצאים לעיר לראות כזה מקומות מגניבים ויפים, לדאם סקוור, ואנחנו הולכים לראות איך היום הזה יתפתח ויהיה מעניין, ויס! טוב, זה יספיק לך, לא ראיתי כמה שכבר דקה. ואנחנו הולכים היום לתחרות מטורפת של האוס. בערב הולכת להיות מסיבה מטורפת, אז אני אקח אתכם איתי לראות מה הולך להיות שם. ואמורות להיות האמת כמה מסיבות כזה יום אחרי יום. נראה מה אנחנו עושים היום חוץ מזה. כן, הציגי בפניי את ה... כן, זה רגע תלך. אני רוצה לראות את הריקוד שלך. אני יכולה לצלם אותה? לא הבנתי למה אני לא בפיס הזה. המדרגות הכי מפחיד שירדתי פה בחיים שלי, ואני ממש צריכה להתרכז כדי לא ליפול. יש יותר מפחיד. אור, את איתנו? את חיה? אני צריכה הפסקה רגע, לשבת, לנוח מנטלית. אני צריכה בעלייה. אנחנו יוצאים עכשיו לראשונה היום. אוקיי, הדלת לא נפתחה. הלו אמסטרדם. אני מרגישה כאילו פשוט שמו אותי ניצבת בסרט או משהו. לא כזה קר לנו, ממש סבבה. נעים, נעים על גבול הקרים. ואני ממש מתרגשת לרקוד כבר, בא לי לרקוד. אז כרגע אנחנו בשדרה של כל החנויות המגניבות. יש פה כזה מלא מלא מותגים. הלו! אנשים חמודים. והאמת שלא עשיתי קניות עדיין, לא קניתי כלום, ובאתי במטרה גם לא לעשות שופינג כדי לחסוך כסף. ובנוסף, אני לובשת את הפאוץ' הזה, המדהים, של Don't Eat the Homies. זה פאוץ' נוח, איכות מטורפת, קולקציה טבעונית של חברה שלי מ-LA בשם ג'ורדן, והיא הוציאה אותם, והם מהממים. אני אשים לינק למטה. טוב, אנחנו באמסטרדם. זה אחת? מצאתי את החם צוואר שלי. וואו! הנה ניצן. אתם אוהבים להגיד הלו. הלו. תמיד נחמד לפגוש אנשים שהם לא הולנדים. I'm from Israel. Looks so nice. יש הרבה שמש. אני חושבת שזו אחת הנקודות התיירותיות הכי מרכזיות שיש בעולם. ממש מרגיש שזה באמת איזושהי בירה תיירותית. כן, לגמרי. כאילו היא הופכת להיות כזה ממש בהייפ עליה, כמו לונדון פרדיסו. אנחנו הולכים לקנות פוד ויורד קצת גשם, אנחנו די חסרי מטריות. ניצן, יאללה, לא נפרד. טוב, יש גשם בקטנה, אנחנו ממש נהיה סבבה. אז נעשים כזה גובה ככה. מלא אוכל טבעוני. הסופר של אמסטרדם. וואו, זה נראה כמו רצועות עוף רק טבעוני. איזה מטורף, מלא שניצלים. והמבורגרים, אפילו יש להם ביונד. קנינו מלא דברים. מלא אוכל שיהיה לנו לחמישה ימים. סמוליז. בירות, קטשופ, מים, חלב, שקדים, אוכלים טעימים, שניצלים טבעוניים דרך אגב, זה נראה מעולה. וכן. ובקיר הפיפון שלי, תינתי תתירי.
This is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love just to set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all, y'all. People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. Can you practice what you preach, and won't you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above. These people got me questioning. אז אנחנו ביום השני. אני ממש מתרגשת ליום הזה, כי הולכת להיות מסיבה מטורפת. היא מתחילה ב3, אחרי שאתמול הלכנו לישון, והלכנו לישון ב4 בבוקר לג'יט. אבל היה כל כך כיף אתמול, אתם לא מבינים, זה היום הכי טוב בחיים שלי. נחשפתי לתרבות משוגעת של האוס שלא הכרתי לפני. אני שמחה שככה פתחתי את שנת 2020 בצורה הכי טובה שיש, ואני כל כך גאה להיות חלק מסצנת הריקוד. אני חושבת שזו הסצנה הכי מדהימה בעולם, וכשאנחנו יוצאים מגבולות המדינה פשוט רואים כמה יש עוד לגדול ולצמוח ולהתפתח. ותעשו את זה, תעשו ותחקרו ותגלו, ואירופה מדהימה ואמריקה גם, ולכו לתחרויות ולכו לסשנים ותיקחו שיעורים בסגנונות שאתם לא מכירים ולאו דווקא חזקים בהם. ואם אתם רוצים פשוט תרשמו Summer Dance Forever או House Dance Forever. כבישים פה סופר מסוכנים, אני צריכה לראות שאני לא נדרסת. One world, one world. We only got one world, one world. That's all we got. One world, one world. And something's wrong with it. Yeah. Something's wrong with it. Yeah. Something's wrong with the good world, world. Yeah. We only got one world, one world. One world. That's all we got. One world, one world. אז החלטנו איפה לאכול. וואגמאמה. מנה טבעונית, זה פתאי כזה עם טופו מטוגן ויתריות אורז. מה הזמנת? משהו יאקי? יאקי משהו. Opa. Thank you. This is mine, right? Yeah. That's okay. Yeah, yeah, yeah. This is not vegetarian. This is vegetarian. Yeah. I'm gonna try this. This is mine. Tame. מטורף, וואי, מה זה שונה שהסתכלתי? לפעמים הסיכונים האלה שווים את זה. זה היה מקום להסתכל. טעים בטורקי. מסעדה מהממת קודם כל. זה היה פה ממש טעים. לגמרי ממליצה, אם אתם באמסטרדם או לונדון, לכו לוואגמאמה. אז קדימה, ככה נראית פרסומת לבן אנד ג'ריס. נפתח את זה ואנחנו הולכים לראות אם זה טעים או שסתם נשמע טעים. לידת בן אנד ג'ריס, קוקוס קרמל. Here we go. Rhythm, rhythm, rhythm. וואלה, טעים. גלידת קוקוס הכי טעימה שאכלתי. בן אנד ג'ריס. טוב, טיול הגיע לתומו, אנחנו בשדה, אני שותה כאילו איזה משהו ממש טעים בשם מוקה מקיאטו. אם אתם בסטארבקס אז תיקחו מוקה מקיאטו, זה סופר טעים. עם הייזלנאט, שזה הממתיק, וסויה, חלב סויה. והטיול הזה נגמר, הוא הגיע לתומו, היו 5 ימים מטורפים. הכובע עליך.